יוסי אברהמי מגיע לחיפה, ואתם נהנים מהזדמנות חד פעמית להתקדם לטורקיז, פרויקט מגורים יוקרתי, איכותי ומפנק. המיקום בשכונת חיפה מערב החדשה והעדכנית מעניק לדייריו יתרונות רבים. במערב רכס הכרמל ובמרחק קצר מהים. השכונה מציעה איכות חיים גבוהה, שירותי קהילה מתקדמים ונגישות מרבית לאורכי תחבורה ראשיים. מנהרות הכרמל, דרך פרויד, כביש 2, כביש 4 ותחנת הרכבת. סמוך לטורקיז נמצאים מרכזי תעסוקה והייטק, תרבות, בילוי ופנאי. פרויקט טורקיז הינו יצירת מגורים יוצא דופן בשלושה מתחמים. פרייבט VIP, קלאסיק ובוטיק, פרי תכנונו המרהיב של האדריכל סמי טיטו. המתחמים קלאסיק ובוטיק כוללים שטחים ציבוריים מטופחים, חדר כושר מאובזר, חדר דיירים, לובי מפואר עם חלל גבוה ודירות מתוכננות להפליא, המצטיינות במפרט טכני עשיר הכולל מערכת פיקוד מרכזית על התאורה, מיזוג האוויר והתריסים החשמליים. מטבח איכותי, ריצוף וחיפוי של המותגים המובילים. לכל הדירות מרפסות שמש גדולות. פסגת היוקרה בפרויקט טורקיז הוא פרייבט VIP. מתחם סגור הכולל מגדל בן 17 קומות ו4 בניינים בני 6 קומות. לבנייני המתחם לובי אקסקלוסיבי הכולל עמדת שומר והמרושת במצלמות 24/7. לרשות הדיירים מתחם ספא מפואר עם חדר כושר מאובזר, מקלחוני ספא עם זרמי עיסוי, סאונה יבשה, סאונה רטובה ומלתחות. במועדון הדיירים תמצאו מערכת קולנוע ביתית ומרתף יין המצויד במערכת בקרת טמפרטורה. הדירות בטורקיז פרייבט VIP מצוידות בוויטרינות ענקיות, מרפסות שמש רחבות ידיים, תריסים חשמליים, מטבח יוקרתי מתוצרת מותג מוביל, מערכת פיקוד מרכזית על מערכות הבית, מערכת סמארט ספייס דיגיטל הכוללת הגברה מקצועית באזורי הבית, פלטפורמה לתוכני מוסיקה, סרטים ומשחקים, מצלמת אבטחה עם אפשרות צפייה מרחוק ועוד. לבחירתכם מגוון דירות יפהפיות בנות 4 ו5 חדרים, דירות גן, מיני פנטהאוזים ולופטים ייחודיים הכוללים חלל כפול וקירות זכוכית. יוסי אברהמי עבודות הנדסה אזרחית מחברות הנדל"ן המובילות במשק הישראלי זה למעלה מ30 שנה. מתמחה בייזום ובבניית פרויקטים יוקרתיים המתאפיינים בתכנון ייחודי וחדשני ובמיקום מצוין. זה הזמן להצטרף לטורקיז, פרויקט הדגל של יוסי אברהמי בחיפה, וליהנות מחוויית מגורים איכותית ומפנקת, המשלבת סביבה אורבנית, כחול של ים, נוחות והנאה.